והשאלה הבוערת של הקיץ, לאיזו קייטנה לשלוח את הילדים? באמת חשבנו דברים שאני אוכל ליהנות מהם, שזה כל מיני דברים, זה לא רק מוזיקה, זה גם אולי שחייה, כל מיני דברים כאלה. אבל אז כאילו גם למסקנה שמוזיקה זה בעצם הדבר שאני הכי נהנית ממנו, אז חיפשנו קייטנה של מוזיקה. כל ילד צריך לבחור איזה סדנאות מעניינות אותו. יש סדנת די-ג'יי, יש סדנה של יצירת מוזיקה במחשב, יש סדנה של כתיבה והלחנה, יש סדנה שבה ילדים שמנגנים בעצם חוברים ביחד להרכב.